כתוב בפסוק לא תרצח. כתוב פעמיים בתורה לא תרצח. פעם אחת כתוב לא תרצח, הצדיק בפתח, פעם אחת צדיק בקמץ. פעם אחת פתח, פעם אחת קמץ. שואל, הגאון מבין למה זה? או פתח או קמץ. לא כתוב פעם כך, פעם כך. תשמעו איזה יופי. אומר הגר"א, הרי כרגע אמרנו, בשעת המכנסים פזר, פזרים כנס, אנשים משתדל להיות איש. אומר הגר"א, יש גמרא במסכת סנהדרין, שם כתוב ככה. הגמרא אומרת על הפסוק, כי רבים חללים הפילה, ועצומים כל הרוגיה. מה הדבר? מה זה רבים חללים הפילה? זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. זה תלמיד לא הגיע להוראה, הוא לא יודע הלכה, הוא לא יודע ספר, יש כאלה אומרים, טוב, הלכה הוא לא יודע, אבל הוא יודע להדריך את העם. אתם יודעים מה הבעל שם טוב אומר? הרבה יותר חמור מאשר להורות הלכה, זה להורות לאנשים דרך בעבודת השם שתעקום. חושבים שזה בדיחה? לא, הוא לא מדבר הלכות, הוא רק... הוא יודע משהו מהחיים שלו. חזר בתשובה לפני דקה וחצי, הוא יודע איפה הוא דורך, איפה הוא גר. הוא מבין משהו מהחיים שלו. מה הוא כבר הספיק לקנות? מה? אתה מבין מי האיש, מה הוא יודע? אתם יודעים מה זה רבותיי? הדבר הזה של לתת לאנשים כיוון, אתם יודעים כמה סייעתא דשמיא צריך כאן? כמה ניסיון, כמה תפילות. אני הייתי בוכה לשם. תאמר לו, ריבונו של עולם, אני יודע שאני אפס, מאופס, מה אני אלך לדבר איתם שיודע שאני על הפנים? הלכתי לרבנים, אמרתי, אני רוצה להפסיק את השיעור. אמרתי להם, הרב, אני לא מסוגל, אני יודע שאני אני, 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 אני בעצמי גרוע, מה אני אדבר איתם? שתוק. אתה תמשיך. והשם יהיה איתך. אדרבה, בגלל שיש לך את הרגשות האלה, זה מה שצריך להיות. וככה. אני לא ויתר, אני כל הזמן הייתי חושד בעצמי, והייתי אומר, בוא'נה, זה על הפנים. רבותיי, אני אומר לכם דבר מזעזע, אומר הגר"א, תקשיב טוב. כי רבים חללים מפינה, אומרת הגמרא, זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. בין אם זה בעבודת השם, ובין אם זה בהלכות. הוא לא יודע הלכה, והוא אומר, מתמת את האור, מתאר את התמא, מתיר את האסור, עושר את המותר, הכל הפוך. ועצומים כל הרוגיה זה שהגיע להוראה ואינו מורה. שימו לב, אומר רש"י, רבים חללים מפילה, מלשון נפל. מה זה נפל? מתי הוא יצא? לפני הזמן או אחרי הזמן? נפל, הוא יצא לפני הזמן, נכון? הוא היה צריך 9 חודשים בבטן, בר מינה יצא לפני חודש רביעי. זה נפל. גם זה עוד לא הגיע להוראה, הוא נפל עדיין, והוא מורה. ועצומים כל הרוגיה, מה זה עצומים מלשון? הוא עוצם את הפה שלו. הוא יכול לדבר, הוא יודע הלכה, אבל ענווה פסולה, מי אני? נא תאמר נער אנוכי, פתח את הפה שלך, דבר! לא, אני לא ראוי, אני לא ראוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי, אני לא מנוי. מה אתה מבלבל את השכל? סע! השם איתך, אתה יודע לך, דבר!